חברים, בוקר טוב. כמו תמיד, אני מקווה שאתם מרגישים טוב והכל בסדר. מקווה שניצלתם את החופשה בנפוש או לנוח, כן, או משהו בסגנון הזה. אנחנו היום צריכים לעשות, לעבור בעצם אחרי שדיברתי עם המרצים ואמרתי מה בדיוק רוצים שנעשה, אנחנו צריכים לעבור היום על שלושה נושאים, שני נושאים קטנים, שזה המשפט של פרמה, שמתקשר לפונקציית אוילר שעליה דיברנו בתרגול האחרון, ועיקרון שובה חיונים, ואחרי שנטפל באלה, בלי יותר מדי מאמץ, אנחנו נצטרך לעבור לנושא הבא. בקורס שלנו בעצם כבר מסיימים סוף סוף עם קומבינטוריקה וכל הנגזרות והגרורות שלה, ומתקדמים אל רקורסיה ליניארית. אז אני אתחיל, פשוט עוד לא מצאתי בדיוק במודל את הקובץ שאני רוצה לעשות ממנו את הרגילים על עקרון שובה חיונים. המודל שלי הוא הרבה יותר מבולגן משלכם, כי יש בו המון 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 קבצים שמוסתרים מסטודנטים שאתם בעצם לא רואים אותם. אבל אני רוצה קודם כל בכל מקרה להתחיל מהמשפט של פרמה, אז אנחנו נעשה את המשפט של פרמה, ואז אני אפנה לעצמי עוד חצי דקה שבה אני אחפש את הקובץ הספציפי שממנה אני רוצה לפתור כמה, 2-3, לא צריך 30 שאלות על עיקרון שובה חיונים, אבל גם בקובץ ההוא למיטב זיכרוני רשום שהשאלות מאוד דומות למה שקורה בהרצאה. עיקרון שובה חיונים זה נושא שבאמת יחסית קטן בקורס, בקיץ האמת האחרון שהיה בדידה 2 הוא אפילו ירד בכלל מהסילבוס, אצלנו כרגע הוא נשאר, אז לא תחשבו, תחשבו שאין אותו או משהו כזה, אבל גם מבחנים של שנים קודמות, גם כשהקורס עוד היה בדידה ולא בדידה 1 ו-2, הנושא הזה באמת היה די מינורי. אני אשתף לכם שנייה את המסך, תוכלו לראות, בדידה תרגול 7 כבר אנחנו, אם אינני טועה, שזה יפה, כן, זה כבר בעצם, ונסיים היום את התרגול, ואני מאמין שנסיים אותו, אז זה יהיה יותר מחצי סמסטר, פחות או יותר כבר מאחורינו, נכון, בדרך כלל יש בסמסטר 13, ועד 14 שיעורים, הזמן רץ שנהנים, מה שנקרא. אז אמרנו על מה נדבר, אנחנו מתחילים מהמשפט הקטן של פרמה. הקטן, כי יש משפט אחר מאוד גדול, הוא מפורסם, כתבו עליו ספרים וזה, אבל המשפט הקטן הוא המשפט שמעניין אותנו, ויכול להיות האמת שכבר נתקלתם בו במובן כזה או אחר בקורס הקודם. לפני שנתחיל, יש שאלות, משהו טכני, בירוקרטי, לא יודע, דברים שאמרנו. אוקיי, אז מה אומר המשפט הקטן של פרמה? כדי לנסח את המשפט הקטן של פרמה, שהוא כמובן ראיתם בהרצאה, אני לא אחזור על דברים מההתחלה ועד הסוף, רק לגעת בעיקרי הדברים, שלא נלך על קרח דק מדי, אנחנו צריכים להיזכר במושג של המודול. בסדר? כדי לנסח, לא חייבים לרשום את זה ככה, אבל ככה זה נוח, אז אני רוצה לעשות את זה. אז, כן, אני רוצה לעשות את זה. עכשיו אני מתחיל להתלבט. האם אני רוצה להשתמש במושג של מודולו? לא, אני חושב שאני לא חייב. אני עושה שנייה להריץ בראש שלי את השאלות שאם בכלל יופיעו בקורס, למיטב זיכרוני, מהסמסטרים הקודמים, בהקשר של משפט הקטן של פרמה, איך הן תופענה, אני לא חושב שצריך לרשום את זה בלשון של מודולו, אז בואו נרשום את זה באופן הבא. אז יהי, זה תמיד טוב, פי, מספר ראשוני, ויהי A, איזשהו מספר טבעי, אזי נתקיים הדבר הבא, P מחלק את A בחזקת P פחות A. שום בסוגריים שאת הניסוח הזה אפשר גם לרשום בשפה של המודולו, אבל אני לא רוצה להיכנס אליה כי היא לא דרופה, אז אני רק מאיר בסוגריים. ובזה נסיים את הסיפור, אפשר לרשום ש-A בחזקת P שקול ל-A מודולו P. אבל אותנו יותר מעניין העובדה ש-P מחלק את A, P פחות A. אם A הוא לא כפולה של P, כלומר, P לא מחלק את A, אפשר לומר
שפי מחלק את a בחזקת פי פחות 1 פחות 1. ואם רוצים לנסח את זה בלשון המודול, אבל שוב, לא נראה לי שזה קריטי בשלב הזה, אפשר לרשום ש-a בחזקת p פחות 1 שקול ל-1 במודול p. למשל, סתם בשביל הדוגמה. בוא נבחר מספר ראשוני, לא יודע מה, 7? בסדר? הוא מספר ראשוני, 15 הוא מספר טבעי, ולכן אתם יודעים להגיד לי בוודאות ש-7 מחלק את 15 בחזקת 7 פחות 15. תראו לי, זה מספר לא קטן, כן? 15 בחזקת 7 פחות 15, לא מובן מאליו ש-7 מחלק אותו, אבל משפט פרמה, כאילו, אם פעם משחקים איתו אפשר לראות את זה, כן? אבל משפט פרמה נותן לנו את זה ישר, הוא אומר ש-7 מחלק את 15 בחזקת 7 פחות 15. יותר על כן, אם כבר אז כבר, 15 פעם האחרונה שבדקנו, הוא לא כפולה של 7. 7 לא מחלק את 15. לכן, אפשר גם לומר ממשפט פרמה, ש-7 מחלק לא רק את 15 בחזקת 7 פחות 15, אלא את 15 בחזקת 6, שזה 7 פחות 1, פחות 1. לא רציתי בסוגריים. יפה. כדוגמה למשפט פרמה, בחרנו את מספרים 7 ו-15, אבל שוב, תבחרו ראשוני, תבחרו כל מספר טבעי, וזה יעבוד. אם אתם גם יודעים שהמספר הטבעי הזה לא מתחלק בראשוני שבחרתם, אפשר גם לרשום את זה, ולא רק את זה. אני רוצה שנסביר אילו תרגילים, באילו תרגילים נוכל להתקל במשפט, ואיך פותרים אותם, יש שאלות על מה שרשמנו עד עכשיו, חברים. אוקיי, אז שוב, אני לא נביא, אני אומר את זה בכל הקורסים, אני לא יודע מה יהיה בבוחן סלש מבחן, אני יכול לספר לכם מה היה. ובדרך כלל זה טוב לתכנן מה יהיה, איך מתכונן לפי מה שהיה. מה שהיה, אם זה בכלל הופיע, אז הופיע בחישוב של GCD, של מחלק משותף מקסימלי, של מספרים יחסית גדולים, בסדר? אז אם נרצה לחשב מחלק משותף מקסימלי של שני מספרים, שאחד מהם הוא מהצורה A בחזקת P פחות A, או A בחזקת P פחות 1 פחות 1, נשתמש במשפט הקטן של פרמה. לא צריך לרשום דוגמה, אפשר כבר להתחיל אותה כתרגיל. אני לא זוכר בדיוק את המספרים, בסדר? שאני זוכר שהופיעו באיזה טסט, או באיזה בוחן, או באיזה מבחן, אבל אפשר לעשות, וגם נעשה אולי איזה שניים כאלה. בואו תוכיחו, תפריחו את הטענה הבאה, בואו נקבע אם היא נכונה או לא, הוכיחו או הפריחו. אני חושב מספרים נורמליים, אני מקווה שאני שולף את זה מהראש שזה יהיה בסדר. בואו נעשה כבר, אם יש לי חצי דוגמה כבר ביד, בואו נתגלגל איתה, ואז נראה מה אנחנו יכולים לעשות. ה-GCD של 15 בחזקת 6 פחות 1 ושל 14 הוא גדול מ-10. נעשה אחרי זה עוד דוגמה שבה אנחנו מלכתחילה כבר בודקים את המשפט וכן הלאה, אבל כדי לקשר בין הדברים, כבר התחלנו לדבר על 15 ועל 7 בהקשר של המשפט הקטן של פרמה, יש לנו כבר חצי דוגמה ביד, בואו נהפוך אותה לדוגמה שלמה עם תרגיל. אפשר, אם מישהו ממש רוצה, לחשב את המספר 15 בחזקת 6 פחות 1, זה לא מספר אסטרונומי, זה לא 1,000 ספרות, כמה יש? 5, לא יודע, 6, תבדקו אותי, ועם קצת אלגוריתם אוקלידס לחשב את ה-GCD. כמובן שזה לא המקום ולא הפלייס לעשות את הדברים האלו, אנחנו רוצים להשתמש במשפט הקטן של פרמה. שוב, אנחנו רואים משהו בחזקת ראשוני פחות 1, פה הראשוני שוב זה 7, פחות 1, או אם היינו רואים לחלופין משהו בחזקת ראשוני פחות אותו משהו, ש-A פה אני קורא לו משהו, זה ישר מדליק לנו את נורת המשפט הקטן של פרמה. אנחנו קודם כל צריכים להבין מה זה אומר על מה שיש לנו כאן,
ואז לנסות להבין הלאה מה אנחנו יכולים להגיד עוד על ה-GCP שלנו. אז קודם כל, כפי שכבר ראינו, וזאת התחלתי עם הדוגמה הזאת, מהמשפט הקטן של פרמה, במקרה הזה אולי נציין שהוא מה היה לפני שתי שורות, A זה הראשוני, לא זה לא הראשוני, A זה המספר בבסיס, 15, P זה הראשוני זה 7, נקבל שזה 7 מחלקת 15 בחזקת 6 פחות 1. אנחנו כמובן יודעים ששבע מחלק גם את 14, לכן 7 הוא מחלק משותף של שני המספרים, נכון? של 14 ושל, שוב זה מפורשות, של 15 בחזקת 6 פחות 1 ושל 14, ולכן הוא קטן שווה מה-GCD, נכון? ה-GCD הוא המחלק המשותף הכי גדול, מה נקרא מקסימלי, 7 הוא מחלק משותף, פה לשם זה אומר שה-GCD הזה הוא לפחות 7. עכשיו השאלה היא, יש לי פה איזה שערה על המחשב, איפה זה בא, אוקיי? עכשיו השאלה היא, מה בכלל יכול להיות ה-GCD? הרי 14 מספר נחמד, אין יותר מדי מחלקים, 1, 2, 7 ו-14 בעצמו, וראינו שכבר 7 הוא כן מחלק משותף. מפה לשם זה אומר שיש לנו כרגע רק שתי אופציות, כן, מכיוון שהמחלקים של 14 הם 1, 2, 7 ו-14, אם נפס משהו כמובן תתקנו אותי, יש לנו כרגע שתי אפשרויות ל-GCD הזה. או 7, שכבר ראינו שהוא מחלק משותף, ואיכשהו נצליח להסביר למה N יותר גדול, למה 14 הוא לא מחלק, או 14, נסביר למה 14 הוא גם מחלק, אין עוד ברירות אחרות. אז או 7 או 14. אז רוצים עכשיו לענות על השאלה הבאה, האם 14, כן או לא, מחלקת 15 בחזקת 6 פחות 1. לכן, שאלה עכשיו היא כזו, האם 14 מחלקת 15 בחזקת 6 פחות 1. כן? אז ה-GCD זה 14 והתשובה היא נכונה, זה גדול מ-10. לא? אז ה-GCD הוא 7 והתשובה היא הפרחה, זה לא גדול מ-10. לפני שנענה על השאלה הזו, האם 14 מחלקת 15 בחזקת 6 פחות 1, יש שאלות על מה שרשמנו עד עכשיו? אוקיי. אז אני יכול, אחרי ששנייה תמצא את השאלה למה אני בפועל, מה אנחנו צריכים, אנחנו יכולים לצמצם אותה אפילו יותר. מכיוון ששבע, כן, אפשר, בואו אני חושב את זה בשורה נפרדת, אפשר לחדד את השאלה אפילו יותר. למה? מכיוון שאנחנו כבר יודעים שה-GCD הוא לפחות שבע, מכיוון שאנחנו יודעים ששבע מחלק את 15 בחזקת 6 פחות 1, כדי ש 14 גם יהיה מחלק שלו, שומע את זה בעברית, כדי ש 14 יהיה מחלק, יחלק, כן, למה יהיה מחלק? יחלק את, מחלק את 15 בחזקת 6 פחות 1, מי בסך הכל צריך לחלק אותו? אם כבר 7 מחלק אותו, ו-14 זה 7 כפול 2, נכון מאוד, צריך פשוט ש-2 יחלק אותו. כיוון שאנחנו יודעים ש-7 מחלק כבר את 15 בחזקת 6 פחות 1, ואנחנו רוצים ש-14 כן או לא יחלק אותו, השאלה היא כזו. מספיק לבדוק האם 2
מחלק את 15 בחזקת 6 פחות 1, כלומר השאלה היא כזו, מה זה 2 מחלק? האם הוא זוגי? האם 15 בחזקת 6 פחות 1 הוא זוגי? אם כן, אז הוא מתחלק ב-2, בתוספת העובדה שהוא מתחלק ב-7 לפי משפט קטן פרמה, הוא התחלק ב-14, אם הוא לא, אז לא. ואז אני שואל לכם את השאלה שרשמנו עכשיו, האם הוא מספר זוגי, מה אתם אומרים? ברור. ברור, למה? נו, כי ככה שאלו. וכפולות של אי זוגי פחות אחד. נכון, זה אי זוגי פחות אי זוגי, ולכן זה זוגי. אז המספר 15 בחזקת 6 הוא אי זוגי. אי זוגי כפול אי זוגי 6 פעמים זה עדיין אי זוגי. ולכן 15 בחזקת 6 פחות 1 הוא זוגי, כהפרש בין אי זוגיים. סך הכל, כפי שהסברנו, צריך לרשום שוב פעם מה שבכל מקרה חפרנו בעריכות עד עכשיו, פירוש הדבר ש-14 אכן מחלק את 15 בחזקת 6 פחות 1, ולכן ה-GCD של שני המספרים הוא 14, והטענה נכונה, הוא באמת גדול מ-10. היה יוצא לנו איזוגי, היינו אומרים, וואלה, טענה לא נכונה, לא גדול ב-10. אבל המשפט הקטן של פרמה, פלוס ידע בסיסי שלנו על מושג של מחלקת, זוגי ואיזוגי וכו', מאפשר לנו לחשב את ה-GCD הנחמד הזה. ברמת העיקרון אנחנו יכולים לבדוק את זה ידנית, כאילו, במחשבון, את 15 בחזקת 6 פחות. אז שוב, שאלה היא מה אנחנו יכולים. האם זה יתקבל כתשובה במבחן, או מבחינת יכולת מתמטית? יכולים, בוודאי ש... זה יתקבל. אני לא נראה. במחשבון זה משל, אתה פותח את הוולפרם, יודע לפתור את כל הקורס פחות או יותר. מה שאני בא להגיד זה שאני יכול גם טיפה להתעלל, כאילו, מה זה אני? מי שכותב במבחן, זה לא אני, יכול בכיף לעשות פה את זה נגיד. תוסיף פה מלא ספרות. שימו לב שזה לא ישנה את הנכונות של השאלה, כאילו. כאילו זה מספר זוגי שמכפילים אותו, סליחה, מספר אי זוגי שמכפילים אותו כמספר זוגי של פעמים, תמיד יהיה אי זוגי. נכון, זה שהמספר הוא לאו דווקא 15, אלא המפלצון שרשמנו עכשיו, לא משנה את העובדה שהוא מתחלק ב-7 לפי פרמה, האמת צריך לבדוק שהוא לא כפולה של 7, אבל בעיקרון, זה לא משנה את העובדה שהוא מתחלק ב-7 לפי פרמה, ושהוא אי זוגי, פחות אי זוגי, יצא זוגי, כמו שאמרת עכשיו. אני יכול להוסיף באמת מיליון ספרות, ואז במחשבון סטנדרטי של כיס שיכול להגיע עד 100 ספרות, לא יצליח לטפל בזה. כמובן שגם אפשר להגדיל את המעריך, אז מה צריך לקרות אולם אחת-אחת, בואו נכון את זה ברככה, אפשר גם להגדיל את המעריך, לא יודע, להסתכל לראשוני אחר, לא 7, נגיד 41, ואז זה גם מספר גדול יותר שהמחשבון יודע להתמודד, אוקיי? אבל בכל מקרה, גם ונניח והמספרים מספיק קטנים כמו פה, שהמחשבון יודע לאכול אותם, אני לא חושב שזה יתקבל כפתרון. כן, מטרה היא להוכיח לפי המשפטים והטענות שראינו בקורס ולא להיעזר בחבר מהכיס. יש שאלות על התרגיל, חברים, אני רוצה שנעשה עוד אחד כזה. שאלות? אז אם אני לא טועה, יש לי יכול שרבדידה אחד לא לימדתי סמסטר א' הקודם, רק סמסטר א' שעבר, אולי זה השתנה מעט. דברים כאלה היו גם בסמסטר בבדידה אחד, גם עם המשפט של ווילסון, עם העצרת שמחלק, לא מחלק. פה אנחנו אפילו נוגעים בזה יותר בקטנה, אבל זה קשור לפונקציה של אוילר. איך זה קשור? אנחנו נראה בהמשך. משפט פרמה הוא מקרה פרטי של משפט אוילר, אבל המרצים אמרו, דברו רק על משפט פרמה, ולאו דווקא על המקרה הכללי יותר שנקרא משפט אוילר, שכך נזכיר אותו, אז אני מרשה עצמי לעשות עוד תרגיל למשפט פרמה, נזכיר את האוילר הזה, ונוכל להתקדם לעיקרון שוב החיונים. אז בואו נעשה משהו דומה, פריחו ופריחו, מספרים קצת יותר גדולים, אפשר בשמחה, GCD של 101, כן? לא יודע מה בא לי, GCD של 100 חזקת 40, נגיד, לא יודע. משהו שיהיה גדול יחסית, כן? רוצים אלף? אפשר אלף. אלף בחזקת 40,
זה בעצם 10 בחזקת 120, זה כמו מחשבון סטנדרטי, אם דיבר על מחשבון לא נראה לי יכול לאכול, בוא נוריד מנו 1000, שזה יראה כמו המשפט של פרמה, נכון? דבר הזה, האם ה-GCD שלו ביחד עם מי בא לי, בוא נגיד 82, האם זה קטן מ-60? לא שאני עושה מספרים נכון, כי אני כמו שאתם רואים, שולף את זה מהראש. אז שוב, אנחנו מחפשים את ה... רגע, אם הורדתי פה 1000, אז אני רוצה שיהיה לי 41, כן. רוצה לנסח את התרגיל שיהיה פתיר. המשפט של פרמה אמרנו, אם אתה רוצה את המספר פחות עצמו, A בחזקת P פחות A, אז תשים למעלה P. אתה רוצה פחות 1, תשים למעלה P פחות 1. אני שמתי פה עכשיו מספר פחות עצמו, אז המעריך צריך להיות ממש ראשוני. בחרתי אותו להיות 41 בתרגיל הזה. זה לא 40, זה 41 פחות 1, אבל זה כבר לא ראשוני, או לחלופין, שוב, אפשר, אתם יודעים, להוריד פה את ה-1, כן לשים 0, ופה לרשום 1. מה שזורם לכם יותר, כן, בפתרון. אמרנו, עשיתי למעלה תרגיל 1, שזה פחות 1, בואו נעשה עכשיו שזה פחות המספר של הבסיס. אז שוב, אנחנו מסתכלים על המספר הנחמד שלנו, אז 41 הוא ראשוני, אם אני טועה במשהו פה אז כמובן יתקנו אותי, על הבוקר, אולי זה עדיין לא, לא יודעים כל המידע הספיק להתעיין, 41 הוא ראשוני, 1000 פעם אחרונה שבדקנו מספר טבעי, נכון? ולכן לפי המשפט הקטן של פרמה, מתקיים ש41 מחלקת המספר הנפלא הזה. שוב, שהוא מספר גדול. גדול, גדול כך, המחשבון סטנדרטי לדעתי לא יכול, אולי הייתי מחשבונים היום יותר טובים, אני לא יודע, אני הרבה זמן היה לי מחשבון, כשהיה לי, היה לי מין קסיו כהה כזה, קסיו מינוס 6, לא יודע, הוא לא... אתה כותב לו מה זה קוסינוס 0, הוא אומר לך, אני לא יודע, אתה יודע, מחשבון ממש מפגר היה לי, היה לו עד 100 ספרות, אם לכם יש מחשבון כזה יותר מתקדם, אז אולי גם יודע לאכול יותר מ-100 ספרות, אני לא... לא סגור על זה, אבל שוב, אנחנו אומרים לפתור את זה כמו שצריך, כן, ולא להיעזר בעזרים חיצוניים. 41, ככה בחרתי את המספרים שהשאלה תסתדר כמובן, מחלק גם את 82, ולכן אפשר לומר שה-GCD הוא לפחות 41. הדבר הראשון, 41 הוא מחלק משותף של שני החברים, גם ה-1000 בחזקת whatever וגם ה-82, אז הוא קטן שווה מה-GCD, מתוקף היותו של ה-GCD, המחלק המשותף הכי גדול. באופן דומה לשאלה הקודמת, שני המספרים שלנו הם זוגיים, זה, החמודי הזה, זה הפרש בין זוגיים ולכן זוגיים, ולכן גם 2 הוא מחלק משותף שלהם. בצירוף העובדה שכבר ראינו ש-41 הוא מחלק משותף, נסיק ש-41 כפול 2, שזה הוק המנוח 82, גם מחלק משותף. כלומר, אז א' זה אומר שה-GCD ממש שווה 82, נכון? כמו עם השאלה הקודמת עם ה-14. אין לי מספר גדול יותר מ-82 שמחלק את 82, אבל אני אפילו צריך לדעת שהוא שווה. ברגע שהוא מחלק משותף מקסימלי, זה 82 הוא מחלק משותף, ה-GCD הוא לפחות 82, וזה בוודאי גדול מ-60, מה שאומר שהטענה לא נכונה. אם כבר אז כבר, אם הגענו עד לכאן, אז בואו נעשה את זה אפילו מעט יותר מעניין. אני יכול להחליף את ה-82 נגיד ב-164, בסדר? שיהיה 41 כפול 4. ואז אני אמנם לא יודע בדיוק למה שווה ה-GCD,
אני לא יודע האם ה-GCD שווה 82, כמו שהבנו עכשיו, או אולי אפילו 164, יכול להיות שזה מתחלק גם 164, אני לא יודע. אבל גם אם אני לא יודע בוודאות למה שווה ה-GCD, כל עוד אני יודע שהוא לפחות 82, בוודאי שהטענה לא נכונה. בוודאי שהוא לא קטן מ-60. אז פה שנית, זו שאלה אפילו מעט יותר מעניינת. בניגוד לשאלה הקודמת שבה ממש מצאנו את ה-GCD, בשאלה הזאת אנחנו לא יכולים לעשות זה לפחות לא בשלוף, כן, לעשות להסביר למה 2 מחלק, כאילו מה שמעתי להגיד זה שאחרי שהבנו שגם 82 מחלק משותף, אני עוד לא יודע מהו ה-GCD בדיוק, האם הוא 82 או 164. אפשר להראות שגם 164 מחלק, כן, זה לא מתחלק ב-2 הדבר הזה, וזהו, זה מתחלק גם ב-4, הרי 1000 מתחלק ב-4, 250, חלק אפילו ב-8, כן, גם אם אתם מכפילים את זה בעוד 2, מקבלים פה 328, זה גם היה מתחלק בזה. אבל בשורה התחתונה, נושא שמראה אפילו אפילו גישה או ניסוח טיפה אחר לשאלות בסגנון הזה, אני לא חייב תמיד למצוא ממש את GCD. כל מצאתי מחלק משותף שהוא מספיק גדול כדי להפריך או להוכיח את הטענה שלי, אני יכול לעצור, בלי למצוא את ה-GCD מפורש עד הסוף. וזה אמרתי, בוא נחליף 164, אפשר להחליף במספר יותר גדול, איזושהי כפולה אחרת של 82, כדי לראות את הנקודה הזאת, אף על פי שאנחנו לא יודעים, שוב, אנחנו רוצים, אם היינו רוצים, היה אפשר לדעת, אבל אף על פי שאנחנו לא יודעים, אנחנו לא צריכים לדעת מהו בדיוק ה-GCD, כל עוד הוא גדול שווה מהתנאי שענו לי בשאלה, זה בוודאי כבר מספיק לנו לענות עליה. יש לזה שאלות, חברים? רגע, אז פה בתרגיל הזה, אז גם הוא יכול, כאילו הוא גם מחלק את 164, כאילו הרי זה 82 כפול 2. כן, כי אפשר להראות ש-41 מחלק את שני המספרים, אבל גם 4 מחלק את שני המספרים, אז גם המכפלה שלהם, 41 כפול 4, שזה 164, תחלק את שניהם. יותר מזה, אפשר לראות שגם 8 מחלק את... את 1000 בחזקת 41 פחות 1000, כי הרי 1000 מתחלק ב-8, ואז אפשר גם להגיד 8 כפול 41, כן, שזה 328. אם הייתי שם אותו גם בשאלה, אז זה היה ה-GCD. אולי אפילו 16 עובד, אבל בוא אני כבר לא מבטיח, צריך לרדת לפרטים יותר דקים מזה. אם המספר מחלק, נכון. מה? אם המספר, לא משנה מהחזקה שלו, מחלק סתם דוגמה את 5, אז בהכרח הוא יחלק את 5, לא משנה מהחזקה, נכון? כן. סבבה. יש איזה שאלות נוספות, חברים? אוקיי. אז אני רוצה באמת לעבור לנושא הבא, הנושא של עיקרון שובך היונים. זה נמצא באותו דף של תרגול הפונקציה של אוילר, שדיברנו עליו בשיעור הקודם. משום בדף התרגול הזה יש 14 שאלות, שהן חצי חצי, לא, יש 14. 7 מתוכן זה אוילר, שאותם פחות או יותר עשינו בתרגולים של אוילר, כאילו אתם תרגול לפני שבועיים, ואלה של יום שני ותרגול ביום שני, ושבע שאלות אחרות, על עיקרון שובך היונים, אז אולי יותר מתאים לקרוא לדף הזה, תרגול עיקרון שובך היונים ואוילר, או אוילר ושובך היונים, אבל אני לא יודע איך העיקרון שובך היונים, לא יודע, פחות אוהבים אותו, שובך יצא לי. ולכן אנחנו, או מי שיוג'ין, כן, שקרא לדף, קרא לו רק על שם אוילר, אז נפתור כמה תרגילים בנושא, מהדף, תרגול, איך הוא נקרא, אמרתי לכם, תרגול הפונקציה של אוילר, נכון, זה השם שלו? זה אותו דף, אני לא זוכר, קראנו לו לפני שבועיים, כי הוא קראנו לו, זה היה שם שלו עוד קודם, כן? כן, זה נקרא תרגול הפונקציה של אוילר. אבל שם יש גם תרגילים על שובך היונים. שנייה, תרגול הפונקציה של אוילר. נזכרתי משהו,
אמרתי שנעיר בקצרה מה הקשר בין משפט פרמה למה שדיברנו על אוילר, אז בואו נעשה את זה ואז נדבר על שוב החיילים, יש לנו מספיק זמן לעשות הכל. אז הערה, משפט פרמה הוא מקרה פרטי של משפט שנקרא משפט אוילר. מה אומר משפט אוילר? משפט אוילר אומר את הדבר הבא, אם יש לנו A ו-N, שני מספרים טבעיים, כך שה-GCD שלהם זה אחת, שנקרא זרים, אז N מחלק את A בחזקת פי של N פחות אחד. זה פחות או יותר מה שאומר המשפט שלנו. שימו לב שלמה זה מקרה פרטי של משפט אוילר, במקרה ש-N הוא ראשוני, זה במקרה ש-N ראשוני, מה שאנחנו נסמן ב-B במשפט עצמו, כי באנגלית ראשוני זה פריים, במקרה ש-N ראשוני, אז הפי שלו זה פשוט N פחות 1, כי כל המספרים שמתחתיו, מ-1 ועד N פחות 1, הם זרים לו, ואז מקבלים בדיוק את המשפט של פרמה. N, A בחזקת N פחות 1, פחות 1. במקום P רשום פה N. לכן, במשפט של פרמה יש היגיון מסוים למקם אותו אחרי שלומדים את הפונקציה של אוילר, אבל כמו שאמרתי לכם, בקורס עצמו לא, לפחות נשמח מה שהמרצים ביקשו לעשות וניסחו את הדברים, לא נוגעים יותר מדי במשפט הכללי של אוילר, אלא רק במקרה הפרטי של פרמה, אז הקשר בסופו של דבר בין הנושאים של פונקציית אוילר ומשפט פרמה הוא קצת מלאכותי, כי שוב, במשפט הזה של פרמה, אם אני לא טועה, רואים אותו גם בקורס הקודם, כשמדברים על כל המודולו והמחלקת וכיוצא בזה. אז זה רק הערה, אמרתי שנעיר, הנה הערנו, מה הקשר בין משפט פרמה למה שראינו לפני כן. בכל זאת, אנחנו רוצים שיהיה לנו איזשהו קשר רופף עד כמה שאפשר, אבל שיהיה, בין נושאי הקורס השונים, מהחלה והדחה מוכחים את הנוסחה של אוילר, ולכן אוילר בא אחרי החלה והדחה, ופרמה בא אחרי אוילר, כי הוא מקרה פרטי של משפט של אוילר, הם פשוט לא נוגעים בו יותר מדי, בטח שלא בתרגול. טוב, אז יש שאלות על ההערה, לא כזה חשוב, אבל יש שאלות בכל זאת? אנחנו אז חוזרים למה שהתחלנו וחזרנו, עיקרון שוב החיונים, המשפט הבסיסי, למרות שגם המתקדמים יותר בניסוח שלהם, הוא די מטומטם, כאילו קשה לי לתאר מילה אחרת שמתאימה לזה, דבילי, אני אפשר להיות עדיני ולהגיד, המשפט הוא מאוד מובן, כמעט מובן מאליו, כמעט טריוויאלי או משהו כזה, ואנחנו פה בדידה בפרט, במתמטיקה בכלל, עובדים דברים קשים, כן, שאין לנו ידע, לא דברים שיכולנו להגיד, גם בלי לעשות תואר, זה מה שאומרים לתואר, מלמד לנו דברים ברורים, אבל תכף נראה, אחרי שנעשה את המשפט, שאפשר לפתור אותו גם משום, מן הסתם בהרצאה ראיתם, שאלות שהן לא פשוטות בכלל, כן, זה מה שמפתיע במשפט הזה, אף על פי שהמשפט עצמו מטומטם, השאלות שהוא מצליח לפתור הן שאלות לא מובנות מאליהן בכלל. אז מה אומר המשפט עצמו? אומר משהו די ברור. אם מכניסים N ועוד אחת יונים ל-N שובחים, שובח זה הבית של היונה, כן? ל-N שובחים יהיה שובח, שוב, לפחות אחד, אולי יש הרבה, אבל יהיה לפחות שובח אחד, שבו לפחות שתי יונים. וגם שוב, אני לא אומר את המילה לפחות, שתי יונים, הכוונה שלי שתי יונים לפחות, לא בדיוק. אם יש לי יותר יונים משובחים, יש שובח עם לפחות שתי יונים. מאוד הגיוני, כן, אם רוצים להוכיח, נניח בשלילה שאין כזה, ודאי שלא צריך לעשות את זה. המשפט הוא עצמו מאוד ברור, אז אף על פי שהמשפט הוא ברור, אנחנו יכולים באמצעותו להוכיח דווקא טענות די מעניינות, בסדר? זה למרות שהמשפט עצמו די ברור, יש לו ניסוחים מעט יותר מתקדמים, אולי גם נציג אותם, אבל גם הם ברורים, זה לא כאילו דברים שצריך לחשוב עליהם למה הם נכונים, כאילו זה ממש כמו זה, די ברור. אפשר, עם קצת רצון וקצת יכולת, לפתור באמצעותו
ננסח את זה טיפה אחרת, להוכיח באמצעותו טענות, לא ברורות מאליהן. אפשר גם לעשות את המילה בכלל, בסדר? דברים ש... מה? איך אפשר לך להגיד את זה? פתאום מפה לשם עיקרון שוב החיונים, יודע לפתור אותם. עכשיו, השאלות בדף הזה, השאלות על שוב החיונים, שזה שאלות 8 עד 14 בדף הזה, תרגו לפונקציה של אוילר, מאוד דומות לדוגמאות שיש מצגת ההרצאה של יוטי, זה גם רשום למטה. תרגילים דומים לתרגילים יש בהרצאה, אז אם אתם כבר ראינו את זה או לא ראינו את זה, זה לא נורא, אף אחד לא מת מלעשות חזרה על דברים דומים למה שהוא כבר ראה. ואנחנו, כמו שאמרתי, נפתור איזה שלוש כאלה, אולי אפילו שתיים, לא נראה לי צריך יותר מזה. טוב, אז בואו, לפני אולי שנעשה תרגיל להגיד לו משפט, איך בכל זאת קורה הקסם הזה, שמשפט כזה מפגר יותר תרגילים כאלה מעניינים, אז הרעיון הוא להבין בכל תרגיל מה הם היונים, או מה הן היונים, ומה הם השובחים. זאת אומרת, מה אני מכניס לתוך מה? אז בואו נתחיל מאיזשהו תרגיל ראשון. לפני התרגיל יש שאלות על המשפט, חברים. אני חושב שעצמו מאוד מאוד ברור, סך הכל. תרגיל, שוב, לוקח מהדף, אבל זה דומה להרצאה, לא יצירתי יותר מדי הדף ביחס להרצאה. מוכיחו ש... בכל קבוצה של 101 מספרים שלמים, בואו נקרא לה קבוצה A, ואלה מספרים A1, A2, וכיוצא בזה עד A101. קיימים שני מספרים, שוב כמובן לפחות, אני אעשה את מילה לפחות בסוגריים, קיימים לפחות שני מספרים שונים, כן, AI ו-AJ, כך ש... בתרגיל זה נוסח בלשון המודולו, אז בואו נרשום את זה גם בלשון המודולו, אבל בואו נרשום ישר מה זה אומר מבחינת המחלקת, ולא נצטרך לדין יותר מדי בסיפור הזה של המודולו, ככה ש-AI ו-AJ שקולים זה לזה במודולו 100. כמובן שמה שאמין זה מספרים שונים, ברור שאותו מספר שקול לעצמו במודולו 100, אבל אנחנו רוצים להשתמש בעקרון של החיונים כדי להסביר למה יש שניים כאלה. אם אני לא טועה, זה היה שאלה באחד המבחנים לפני שנתיים, סמסטר א', שעוד לא היה קורס בדידה, אחד ושתיים, שאלה בדידה, אבל חוץ מהשאלה הזאת, אני לא זוכר שעיקרון שוב החיונים הופיע במבחנים, זה כמובן, שוב, מבחנים של יוג'ין, שזה כבר השנה הרביעית, מאז שהוא חזר מהפנסיה, אם אני לא טועה, אבל אני לא יכול להבטיח לכם מה יהיה במבחן, אני יכול להגיד לכם מה היה. הרעיון הוא שוב, להבין מה הם היונים, מה הם השובחים, לכן בואו שננסה להבין מה זה בכלל אומר התנאי הזה, ש-AI שקול ל-AJ מודולו 100. AI שקול ל-AJ מודולו 100, תביא כזה בתוך סיבת נוסחה, ואז יראה כמו בן אדם, או כמו נוסחה יותר נכון, AI שקול ל-AJ מודולו 100, פירושו של-AI ו-AJ, יש את אותה שארית חלוקה ב-100. אם מחלקים את AI ב-100 ואת AJ ב-100, מקבלים את אותה השארית. זו הגדרה בעצם של מודולו. פירושו של שני המספרים, AI ו-AJ, יש את אותה שארית חלוקה ב-100. כלומר, אם נחלק אותם ב-100, נחלק את שניהם ב-100, נקבל את אותה שארית. בעצם ההגדרה היבשה של מודולו, ששוב, דיברתם על הנושא הזה ישר והפוך בקורס הקודם. אנחנו בעצם, מה אנחנו צריכים להראות, אם רשמנו את זה ככה, אנחנו צריכים להראות שיש בקבוצה של 101 מספרים שלמים,
לפחות שני מספרים עם אותה שארית חלוקה במאה. בואו נשמע את זה אפילו באותה שורה. אז אם כן, עלינו להוכיח שבקבוצה של 101 מספרים שלמים, יש לפחות, שוב, נשמע את זה ככה, לא צריך לגלל לפחות ממש של המשפט שלי נכון, יש שני מספרים עם אותה שארית חלוקה במאה. עכשיו זה כבר מתחיל להסתדר יותר טוב עם המבנה של עיקרון שוב החיונים. יש לי 101 מספרים, אבל כשאני מחלק מספר ב-100, מקבל שארית, יש לי במרכאות רק 100 שאריות שונות. נכון, כשאני מחלק מספר ב-100, השארית יכולה לנוע החל מ-0, שמספר ממש מתחלק ב-100 ואין שארית בכלל, ועד ל-99. אין מספר שמתחלק ב-100 והשארית היא 200, נכון? כל מה שמחלקים במספר, לאו דווקא 100, אין. יש לי אין שאריות שונות, מ-0 ועד אין פחות 1. במקרה הזה אני מחלק ב-100, יש לי 100 שאריות שונות, מ-0 ועד 99. אז במקרה שלנו, יש לנו 101 מספרים שונים בקבוצה, ולעומת זאת, לא יודעים לעומת זאת, משהו ישר כמו שלנו, ויש לנו, או בלי לנו, כן? ויש 100 שאריות חלוקה שונות ל, או ב-100, נכון? מ-0 ועד 99. אם יש לי 101 מספרים, לכל אחד מהם יש את שארית החלוקה שלו ב-100, אבל יש רק 100 שאריות חלוקה, אנחנו בעצם חושבים על המספרים כעל היונים. אפשר לחשוב, חייבים, אפשר לחשוב על המספרים בקבוצה כעל היונים, ועל שאריות החלוקה ב-100 כעל השובכים, אנחנו מתאימים לכל מספר את שארית החלוקה שלו ב-100, אנחנו דוחפים את המספרים לתוך השובכים, כל מספר הולך לשובך שלו, לשארית החלוקה שלו, לפי עיקרון שובך היונים, יש לי, מכיוון ש-101 זה 100 ועוד 1, יש לי לפחות שובך אחד שיש בו לפחות שתי יונים, יש לי לפחות שארית חלוקה אחת ב-100 שמתאימים לה לפחות שני מספרים לפי עיקרון שובך היונים. אז לפי עיקרון שובך היונים יש לנו שארית חלוקה, או למה לנו? זאת אומרת, המילה לנו בורחת. יש שארית חלוקה שמתאימים לה לפחות, שוב, לא צריך את המילה הזו באמת, אבל ברמת העיקרון אתם יודעים, יכול להיות שכל המספרים, כל 101, השארית חלוקה שלהם זה 2. יש לי בשובך של 2 כל המספרים, שאר השובכים כלום. יכול להיות שיש כמה שובכים שבכל אחד יש 20, 20, 20. זה לא שהמשפט אומר מעט מאוד, בגלל זה הוא כזה ברור. יש לפחות שובך אחד, שבו יש לפחות שתי יונים. אז יש שארית חלוקה, שצלנו זה שובך, שמתאים לה לפחות שני מספרים, שזה אלה היונים, AI ו-AJ, כלומר, ל-AI ו-AJ, אותה שארית חלוקה ב-100, והוכחנו את הטענה. שימו לב שזה לאו דווקא מודול הוא 100 ו-101 מספרים. יכולתי לשים כל מספר n במודול הוא, ואז בקבוצה אני צריך שיהיה לי n ועוד 1 לפחות, כדי להשתמש בשובך היונים. בכל קבוצה של 101 מספרים, יש שני מספרים ששקולים זה לזה במודול הוא 100.
שאלות על התרגיל הזה, חברים? אוקיי. אני רוצה לעשות עוד אחד. זה תרגיל 9 בדף. תראו, זה כבר תרגיל מאוד לא מובן מאליו, בסדר? ואף על פי כן, אנחנו נראה שעיקרון שוב החיונים יודע לטפל בו. רק רגע, זה מה שאני רוצה. אז משהו פה, אני מסתכל עכשיו על הקובץ, משהו פה ברח לי בקובץ. טוב, זה... יופי. זה אם אני עובר על ההרצאה, בכלל לא מופיע בהרצאה, זה אפילו טוב. נכון, או שאני אפספס אותו פשוט. המצגות של יוג'ין, אני מת על יוג'ין, באמת, זה מרצה נראה לי טוב בכלל, פחות או יותר. אבל... יש בה הרבה צבעים במצגת, והרבה, נכון, זה כזה... קשה להסתכל על זה, עושה אפילפסיה, אני מסתכל יותר מדי. אני לא מוצא את השאלה הזו במצגת, אז יכול להיות שכן הוא נמצא, פשוט לא חיפשתי טוב, אבל זה טוב שאנחנו עושים שאלה שאני עושה במצגת. תראו את הטענה המעניינת הזאת. שוב, אם יש שאלות על התרגיל האחרון שעשינו, אז בוודאי תשאלו. תרגיל, הוכיחו, או אפילו יהי, יהי, N, שהוא לפחות 2, תראי. הוכיחו שקיים איזשהו מספר Q לפחות אחד. בסדר? כלומר, Q הוא בעצם טבעי, שוב, את 0 אני לא מחשיב טבעי כרגע, כך שהספרות של המספר N כפול Q הם רק 0 ו-1, או הן, נגיד זה בדיוק, נקבה, הן רק 0 ו-1. תרגיל נחמד. בואו שנייה נדגים את זה לעצמנו. לא משנה איזה מספר טבעי אני אתן לכם, אתם יכולים למצוא מספר טבעי אחר, שתכפילו אותם אחד בשני, תקבלו מספר שבנוי רק מאחדות ואפסים. זה לא כזה מובן מאליו, כן? למה, מה נגיד, אם n שווה 7, בסדר? באיזה מספר אני יכול להכפיל שבע כדי לקבל מספר שבנוי רק מאחדות ואפסים? לא... כאילו השאלה היא כאילו 101, 101. מה? לא הבנתי טוב? ראיתי את השאלה הזאת בזה, זה כאילו רק ב-100, 101, כאילו מספרים כאלה? אה, לא יודע, 1011. לא, אוקיי, כן, זה אבל, סבבה, זה לא הבנתי. כל המספרים, כאילו, מה זה כל זה? מספר שבנוי רק מאפסים ואחדות. מן הסתם, הספרה הראשונה שלו היא אחת, כן, אין סיבה להתחיל מספר באפס, כמו שגם דיברנו עוד בתחילת הקורס, אבל חוץ מזה, שיהיה מה שבא לנו. כן, זה לא מובן מאליו, כן, בואו, לפני שאני אתחיל את הרגיל, בואו נטיפה נחשוב על זה, אם יש לכם פתרון, אולי אני אפשר משהו פשוט, אתם מוזמנים להציע. 7, באיזה מספר אני אכפיל את 7 כדי לקבל כדי לקבל מספר שבנוי רק מאחדות ואפסים? אם אני מריץ בראש, 1, 2, 3, לא טוב, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, כמה זה 13? לא, 13 זה 91, זה לא טוב, 14, 15, צריך להיגמר ב-3, נכון? כדי שיהיה 7 כפול 3, זה ייגמר ב-1. 143, מגיע לך ל-1001. 143? כן, מגיע לך ל... חיפשתי משהו מתחת לפנס, ל-143 באמת כנראה שלא הייתי מגיע, אז כן, בואו נרשום את זה. למשל, n שווה 7, q שווה 143, זה לא יהיה, אני חושב שזה מינוס, נהפוך אותו לפסיק נקודה או משהו, q שווה 143, יקיים
ש-N כפול Q כמה? 1001? כן. ולכן, כן, באמת מספר שבנוי רק מאפסים ואחדות. מספר שספרותיו הן רק 0-1. אז כמו שאתם רואים, את הטענה הזאת היא כבר, לא יודע, גם את הטענה הקודמת מעניינת, כן? אבל איכשהו, 101, 100, עוד רואים בשלוף את השלוב החיונים. כן, מה שקרה עכשיו זה, זאת יותר גרוע. כן, מה זה הטענה הזאת בכלל? שלכל מספר N, אני יכול למצוא Q, שאם נכפיל אותם אחד בשני, אז נקבל מספר שרק אפסים ואחדות. הקושי בתרגילים הוא לא המשפט עצמו, בפני עצמו אמרנו, דבי לי קצת. הקושי הוא לנסות להבין מהן השובכים, מהן היונים, סליחה, ומהם השובכים שלנו. אז עכשיו, בואו נעבור, כמובן להוכיח את הטענה הזאת שבתרגיל, אנחנו יכולים לשים לב שוב לתרגיל הקודם. אנחנו רוצים, ואיזה סיין תרגיל הזה פה, ואיזה מגיעים, באים כאן אחד אחרי השני בדף, שאפשר להשתמש בתרגיל הקודם בשביל התרגיל הזה, אבל בתרגיל הקודם, שוב, דיברנו על מודול ספציפי, אני רק רוצה שנשתמש בתרגיל הקודם, אבל בניסוח כללי יותר. מה אומר הניסוח הכללי? במקום 101 ו-100, N ועוד 1 ו-N, בסדר? בקבוצה של N ועוד 1 מספרים שלמים, יש שני מספרים עם אותה שארית חלוקה ב-N. בתרגיל הקודם הראינו את זה ל-100, אבל שוב, המספר 100 היה מאוד לא קריטי. במהלך התרגיל, כל עוד אני מתאים את מספר האיברים למספר שבמודולו, שיהיה אחד יותר, שוב, N ועוד 1 לעומת N, אז התרגיל, מה שהוכחנו בתרגיל הקודם, ושוב, זה גם היה בהרצאה, אז משהו צריך לראות ככה לשום את זה ישירות, זה בהחלט תקף. נשתמש בטענה הזאת כדי להוכיח את הטענה שלנו. איך אני אעשה את זה? N נתון לי. ואני רוצה להסביר למה יש Q, ככה ש-N כפול Q, נותן לי את מה שאנחנו רוצים. אז בואו נתבונן, אם כן, פתרון סוף סוף, נתבונן ב-N ועוד 1 המספרים הבאים. ש-A1 יהיה 1, וש-A2 יהיה 1-1, וש-A3 יהיה 1-1-1, בעצם, מה זה A מסוים? AK? K פעמים 1. עד שמגיעים ל-AN ועוד 1, שהוא 1-1-1, מלא מלא פעמים. זה כלומר, AK בנוי מהספרה 1, K פעמים, או מ-K פעמים הספרה 1. תנוי מ-K פעמים, ספרה 1. יש לי בו N ועוד 1 מספרים שלמים, מ-A1 ועד AN ועוד 1, אז A1, A2, וכו וכו, עד AN ועוד 1. היא קבוצה של N ועוד 1. מספרים שלמים, ולכן לפי הטענה שציטטנו עכשיו, בעצם שוב, מסתמכת על מה שא' היה בהרצאה ב' בתרגיל הקודם, יש מהקבוצה הזאת שני מספרים, קיימים שני מספרים AI ו-AJ, עם אותה שארית חלוקה ב-N. אנחנו רוצים להסביר למה זה ששני המספרים הספציפיים האלה נותנים לי את אותה שארית חלוקה, אנחנו יכולים להסיק את המסקנה שיש מספר Q, ככה ש-N כפול Q זה 0 ו-1. שעושים לי זה לכל N.
72, לא יודע, כל מספר, אפשר למצוא מספר אחר, נכפיל אותם זה בזה, נקבל רק ספרות של 0 ו-1, שזה מרשים. ושוב, אפשר לעשות את התרגילים אפילו יותר מסובכים מזה, עם שובח היונים. עד לפה יש שאלות, יחס למה שרשמנו? לא הבנתי למה אתה עושה רק אחד, אם ביקשו ממך גם אחד וגם אפס. כי ההפרש ביניהם, אם אני מחסר שני מספרים שנראים ככה, אני מקבל מספר שבנוי מאחדים ואפסים. הרי מה זה אומר לי ש-AI ו-AJ יש להם אותה שארית חלוקה ב-N? זה אומר שההפרש שלהם מתחלק ב-N. אני מחלקים את AI ב-N, מקבלים 2. מחלקים את AJ ב-N, מקבלים 2. ההפרש שלהם מתחלק ב-N. כלומר, לפי ההגדרה של מחלקת, אני ככה של מחלקת, קיים איזשהו מספר Q, כך ש, מה זה אומר ש-AI פחות AJ מתחלק ב-N? זה אומר שהוא N כפול איזשהו Q. מכיוון ש-AI ו-AJ בנויים מהספרות, או בנויים מהספרה, כי זה אחת, אחד בלבד, ההפרש, או הספרות של ההפרש, בלי ה', ספרות ההפרש, AI פחות AJ, הן רק 0 ו-1. אם אני מחסר שני מספרים מהרשימה שלי פה, האופציות הן רק 0 ו-1. ולכן נוכחנו את הטענה. אם אני מכפיל את N ב-Q הזה, שהראינו שהוא קיים, שימו לב, אני לא יודע מי זה Q מפורשות. בגלל זה זה לא היה כזה פשוט למצוא לשם את המספר המתאים. זה לא שהתרגיל אומר איך מוצאים את Q. הוא אומר שיש כזה. לפי ההגדרה של מחלקת, מכיוון של AI ו-AJ אותה שארית חלוקה ב-N, ההפרש שלהם מתחלק ב-N, זה אומר שהם שווים לאיזשהו N כפול Q. וההפרש הזה, AI פחות AJ, באמת בנוי רק מאפסים ואחדות, לפי איך שהגדרנו את המספרים, שבנויים רק מהספרה אחת. שאלות על התרגיל הזה, חברים? אלעד? כן. ההפרש לא תמיד יהיה אבל אפס, למה גם אחד? לא, אבל נגיד אני מחסר 11 פחות 1, מה אני מקבל? עשר. סבבה. יש על זה... שאלות נוספות, חברים. אלעד, אני עדיין לא מצליח כל כך להבין את הפתרון של התרגיל הזה. יש מצב אתה חוזר עליו עוד פעם? בבקשה. שוב, אנחנו רוצים להראות שלכל מספר טבעי N קיים מספר טבעי Q, שאם נכפיל אותם אחד בשני, נקבל מספר שבנוי רק מאפסים ואחדות. עכשיו, אנחנו מסתכלים על קבוצה של N ועוד אחד מספרים, כל פעם מספר בנוי מ-1, 1, 1, 1, 1, 1 וכן הלאה. כן, בעצם כמו שאמרנו, A, K, זה 1, K פעמים. לפי מה שציטטנו פה, ושוב, א' מופיע בתרגיל הקודם, ב' מופיע במצגת של ההרצאה, אנחנו מסתכלים על N ועוד 1 מספרים, ולכן אם אני בודק את שארית החלוקה של כל אחד ואחד מאלה ב-N שלי, יש שני מספרים עם אותה שארית חלוקה. עכשיו, מה זה אומר שלשני מספרים יש אותה שארית חלוקה ב-N? זה אומר שאם נחסר אותם אחד מהשני, אז שארית תצמצם, לא תהיה שארית. זה אומר שההפרש שלהם יתחלק ב-N. שוב, דברים שראינו בקורס הקודם. עכשיו, מה זה אומר שההפרש מתחלק ב-N? AI פחות AJ מתחלק ב-N. לפי ההגדרה ממש של מחלקת. זה אומר ש-AI פחות AJ הוא כפולה של N. מה זה כפולה? יש מספר Q, ככה ש-N כפול Q שווה AI פחות AJ. אבל, לפי איך שבחרנו את המספרים, AI ו-AJ, כולם בנויים רק מאחדות, כשאנחנו עושים AI פחות AJ, הפרש בין שני מספרים כאלה, שבנויים רק מאחדות, אנחנו מקבלים מספר שבנוי רק מאפסים ואחדות. איך אנחנו בעתם? הראינו שקיים Q, ככה ש-N כפול Q, ששווה ל-AI פחות AJ, בנוי רק מאפסים ואחדות. זה מה שרצינו. נוסיף את זה משפט. כן, כלומר, NQ ששווה להפרש,
AI פחות AJ, בנוי רק מהספרות 0-1, מצאנו Q כמו שרצים. יש על זה שאלות נוספות, חברים? אוקיי. אני רוצה להציג גם את הניסוח החזק יותר של המשפט, ואז נעשה גם עליו תרגיל, גם משהו מעדה, ואז נוכל גם להתקדם ולהתחיל את הסיפור של נוסחות נסיגה, שכמובן נמשיך אותו בפעם הבאה. השבוע הבא אין שיעור, זה יום הזיכרון לחמחות ישראל, כבר בעוד שבועיים. הניסוח החזק לעיקרון שובה חיונים, יש ניסוח חזק יותר, לא רק שיש לי בדיוק יונה אחת יותר, אלא מה קורה כשיש לי הרבה יונים יותר, ואפשר אפילו לפרט אותו ככה גם יוג'ין במצגת שלו עשה, לשני סוגים. הניסוח הראשון אומר את הדבר הבא, אם מכניסים לאו דווקא n ועוד אחד, אלא איזשהו m יונים ל-n שובחים, כאשר יש יותר יונים משובחים, כאשר n קטן מ-m, יש שובח שבו יש, שוב, לפחות, אם נגיד אני מכניס 200 יונים ל-4 שובחים, אז יש שובח עם לפחות 50, כן? אם אני אכניס 1,000 יונים ל-3 שובחים, יש לפחות שובח עם 333, כן? אין ברירה אחרת. אז יש לנו, באופן כללי המשפט אומר, M חלקי N, אבל צריך להגל את זה כלפי מעלה, זה נבחר את הסוגריים של להגל כלפי מעלה. M חלקי N יונים. זה למשל, אם מכניסים 10 יונים ל-3 שובחים, יש שובח שבו יש לפחות 10 חלקי 3, זה 4, נכון כשמעגלים כלפי מעלה, לפחות 4 יונים. זה גם מאוד אינטואיטיבי, אם לא היה שובח כזה, אם לא היה 4 יונים, בכל שובח היה לכל היותר 3. אם יש לי 3 שובחים ובכל שובח לכל היותר 3, כמה יש בסך הכל? לכל היותר 9, איך אני אגיע ל-10? אני לא אגיע, נכון? לכן, באופן כללי, אם יש לי M יונים, שזה יותר מה-M שובחים, יש, או שאני מעלה או שאני מי, לפחות שובח אחד שבו לפחות M חלקי N, וכמובן מעגלים כלפי מעלה, יונים. הסעיף השני של המשפט, של החלק החזק, גם אומר משהו בסגנון, ממש מפרק את היונים לסוגים שונים, בסדר? אם אנחנו מכניסים איזה שהם, לא יודע מה, M1 ועוד M2 ועוד M3 וכו' וכו', עד שמגיעים לאיזשהו MN, פחות N ועוד 1 יונים ל-N שובחים, אז קיים איזשהו תא ספציפי N, לא N כי בוטן השתמשתי, אז קיים שובח מסוים K שנכנסו אליו לפחות MK יונים. כן, אם אני מחלק את היונים שלי, נגיד במקום לחשוב על 10 יונים, אני חושב על 3 ועוד 5 ועוד 2, משהו כזה, בסדר? אני יכול לטעון, כן, יש שובח שבו הכנסתי לפחות 3, כן, שבעצם מתאים למספר השובחים שלנו. אני רוצה שנעשה דוגמה ביחס כמובן תרגיל מהדף, ביחס למה שרשום אצלנו בסעיף השני, ונראה לי שזה יספיק בשובח יונים, בזמן שישאר נדבר, כמו שאמרנו,
על נוסחאות נסיגה, זה תרגיל 12. בסדר, בדף שאמרנו שנעשה אותו, נראה איך אנחנו משתמשים גם בניסוחים המעורפלים יותר של עיקרון שלב החיונים. אז תרגיל, יש לנו ארבעה סוגים של טושים, שם את זה במספר, יש ארבעה סוגי טושים, מי זוכר איך כותבים בטוש, נכון? למרות שבמכלל למינהל חזרתי כבר לפני פסח לכמה שיעורים פורטליים, אז נזכרתי איך מחזיקים טוש ואיך כותבים אותו על הלוח. אז אדום, שחור, כחול וירוק, בסדר? זה הצבעים שיוג'ין בחר בשאלה. מהו המספר המינימלי של טושים שיש לקחת, כך שבחבילה יהיו לפחות חמישה טושים אדומים, לפחות שישה שחורים, לפחות שבעה טושים כחולים, ולפחות שמונה טושים, מה נשאר לי? ירוקים. זו פחות או יותר השאלה שקיבלנו. רוצים ש... סליחה, זה לא או וגם זה או. או... או... או. אם זה היה וגם, אז מה הבעיה? לוקח 8, 5, 6, 7 ומקבל מה שצריך. ולא רוצה וגם, אני רוצה או. בואו נהפוך את המספרים פה למספרים בתוך סביבת נוסחה, שיראו טוב כשנקמפל אותם. בתוך סביבת נוסחה נצמיק אלה גדולים ויפים, בתוך, חוץ לזה נוסחה נצמיק אלה קטנים מאפנים יותר. אז אנחנו רוצים לפחות חמישה טושים אדומים, כלומר אני בוחר מהחבילה האקראית, יש בחבילה מבחינתי אינסוף טושים, בסדר? ברבוביה, אדומים, ירוקים, כחולים, שחורים, אנחנו בוחרים טושים עוד ועוד, רוצים שלפחות נקבל חמישה אדומים, או לפחות שישה שחורים, או לפחות שבעה כחולים, או לפחות שמונה ירוקים. אולי אפילו בלי, כאילו אני רוצה שנאמר ואת המשפט ונשתמש בו, אבל לפני שנעשה את זה, אולי נעשה את כל מיני זה אינטואיטיבי. כשהוא אמרנו, המשפט עצמו הוא מאוד מאוד אינטואיטיבי, גם בלי המשפט, כנראה שעם קצת היגיון, היינו יכולים לפתור את התרגיל, אז אני חושב שאולי שכדאי, אולי כדאי שנעשה את זה ככה, כלומר בוא נקרא את התרגיל מבחינתנו אפילו בלי שובך יונים, ננסה להבין היגיון פשוט, כמה טושים לפחות אני צריך לקחת כדי שאחת מהסיטואציות האלה תקרה. 26. בואו נראה בדיוק מה אנחנו צריכים לקחת, מהו, אני נשאל את זה אחרת. כן, לפני שנשתמש בשובך יונים כדי לפתור, בואו נשתמש בהיגיון פשוט. נשאל את זה ככה, מהו המספר המקסימלי של טושים, כאילו מהו המצב, ונסח את זה ככה טיפה אחרת, המצב הגרוע ביותר, כן, כמה, מה המספר המקסימלי של טושים ששלפתי, שעדיין אין לי מה שאני רוצה, מספר המקסימלי של טושים שאפשר לשלוף, לקחת, זה כאילו 4, 5, 6 ו-7 כאילו? כל... בדיוק, כך שאף אחת מהאפשרויות שאנו רוצים שתרחש, לא מתרחשת. מדובר במצב שבו שלפנו ארבעה אדומים, או לקחנו, כן? חמישה שחורים, שישה כחולים, ושבעה ירוקים. כל טוש אחד, לא משנה איזה טוש, שנוסיף לטושים האלה שכבר בחרנו, אנחנו ניפול על אחת מהאופציות שאנחנו רוצים שתקרו, שיקרו. נוסיף עוד טוש אדום, יש לי חמישה אדומים. נוסיף עוד טוש שחור, יש לי שישה שחורים, ועל זו הדרך. כלומר, המצב הגרוע ביותר, כלומר, שאף אחד מהאפשרות שלי לא מתקיימת, שעליו אני יכול לחשוב, מספר המקסימלי של טושים שבו עדיין אף אחד מהאפשרויות לא נכונה, זה המצב הזה. אחד פחות מכל מה שאני רוצה מהטושים. כמה טושים מדובר?
כלומר, מדובר על, כמה זה 22? 7 ועוד 6 ועוד 5 ועוד 4, שזה כן, 22 טושים. כל טוש שנוסיף, כבר נקבל מצב שבו אנחנו נמצאים במצב רצוי, כן, נעשה את זה ככה. או לפחות 5, או לפחות 6, או לפחות 7, או לפחות 8, לא משנה איזה טוש אני אוסיף פה, אני כבר אגיע למה שאני רוצה. כלומר, מהו המספר המינימלי שבוודאות מבטיח לי? המספר המינימלי, מינימלי של טושים, שמבטיח בוודאות שאחת מהאפשרויות שלנו תתקיים, האפשרויות המבוקשות, חמישה אדומים, שישה שחורים וכו', המבוקשות תתקיים, הוא 23 טושים. 22 זה עדיין לא מספיק, כשיש לי 22 טושים, אני יכול לתאר סיטואציה שבה אף אחת מהאפשרויות לא עובדת, לכן 22 עדיין לא מספיק, זה עדיין לא מבטיח שיקרה מה שאני רוצה שיקרה, אבל ברגע שאני אוסיף, כמו שאמרנו עכשיו והסברנו, ברגע שאני אוסיף ל-22, אפילו טוש אחד יהיה ל-23, בוודאות אחת מהאפשרויות מתקיים. ולכן, בלי לרשום מפורשות את עיקרון שובה חיונים, מכיוון שוב, כל המשפט הוא מאוד אינטואיטיבי, אנחנו רואים לתקוף אותו עם ההיגיון הסביר, ההיגיון הפשוט, כמו שקראתי לו, אנחנו צריכים לפחות, מספר מינימלי, 23 טושים, כדי להבטיח שבוודאות אחת מהאפשרויות שלנו תתרחש. אני רוצה גם לרשום את זה עם שובה חיונים, לפני זה יש שאלה למה שרשמנו עכשיו הפתרון, חברים. מישהו שאלות? איך זה נראה בא לידי ביטוי עם שובה חיונים? כן? אם נרצה לנסח זאת בשפת שובה חיונים, אז אני רואה שיש לי פה כמה סוגים של טושים, זה מתאים יותר למקרה הזה. כן, יש לי M1 טושים אדומים, M2 טושים שחורים וכו' וכו'. אנחנו נסמן ב... M1 את מספר הטושים האדומים ו-M2 את מספר השחורים ו-M3 את החולים וב-M4 את הירוקים לפי הדרישות בשאלה, אנחנו רוצים ש-M1 יהיה לפחות 5, או M2 לפחות 6, או M3 לפחות 7, או M4. לפחות 8, כדי שזה יקרה, לפי שוב החיונים, אנחנו צריכים לפחות, ואצלנו שוב, אין מספר השובחים, מספר האמים השונים, זה 4, כי יש לי פה 4 צבעים, אנחנו צריכים לפחות, M1 זה 5, ו-M2 זה 6, ו-M3 זה 7, ו-M4 זה 8, פחות 4 ועוד 1, שזה באמת 23, כן, אולי אני אשלוט את מפורשות, אני גם אוריד את זה שורה. אנחנו צריכים M1 ועוד M1 ועוד M2 ועוד M3 ועוד M4 ועוד N פחות 1, יונים, במקרה שלנו, טושים, כדי שלפחות אחד מהם ייכנס למה שאני רוצה, לפחות M1 יהיה 5, או M2 לפחות 6, או M3 לפחות 7, או M4 לפחות 8. רק נסיים את המשפט, לפחות 23 טושים. ככה שוב החיונים, כמו שאתם רואים,
ניסוח עם היגיון הוא לא כזה ארוך ומסובר ומסובל יותר, כן, שוב חנין אומר משפט מאוד מאוד ברור, שכשמפרקים את הטענה לפי ההיגיון שלה, אז קצת קשה לראות את ההבדל בין זה לבין ניסוח בלי שוב חנין. כן, בעייתיות שיכולה להיות, זה מה שגם קרה בעיקר בתרגיל הקודם, זה להבין מה היונים ומה השובכים. פה אמרו לי טושים, לפחות חמש, לפחות תא, זה ממש מתכתב עם הניסוח החזק של המשפט, בסעיף הבית שלו. פעמים, מה שאנחנו עשינו שוב, תרגיל קודם, אולי אפילו תרגיל הראשון, הקושי הוא לא להבין מה המשפט אומר, זה אמרנו ממש כאן. אלא בלהבין מה בדיוק השובח, מה בדיוק היונה בתרגיל, כדי שהמשפט, שהוא שוב יחסית ברור, יצליח לפתור אותו. שאלות על מה שרשמנו עכשיו, חברים. אוקיי, נשארו לנו עוד כמה זה, 17, משהו כזה, 18 דקות. אנחנו יכולים אז להתחיל, אבל כמובן של עומק, כבר נדבר. בפעם הבאה. על הנושא של נוסחאות נסיגה, אז נוסחאות נסיגה, קודם כל שתרגילים כמובן גם בטסטים, ואם לא, אז אם מודל אז יהיו, ויש גם דף עם תרגול רקורסיה ליניארית עם פתרונות, אני רואה פה, עוד תרגיל עם פתרון, יש פה איזה קובץ שגם שוב, אני מסיגה לקבוצים שגלויים לכם, כן, יש פה המודל ששלנו, צוות הקורס ממש מבולגן, בוא נגיד שלא תורכים לנקות אותו משנה לשנה, אז מה שאומר, נעבור על הדף תרגול רקורסיה ליניארית עם פתרונות, אבל אני לא חושב שנספיק ממש לפתור תרגיל בזמן שנשאר לנו, אולי כן, בואו נתגלגל ונראה, אז אני יורד פה עוד שתי שורות. אם למישהו יש שאלות על מה שעשינו לשובח היונים, אז בשמחה זה הזמן לשאול. רקורסיה זה שם לא בעברית, אני אוהב לקרוא לזה נוסחאות נסיגה, כן? אפשר לקרוא לזה נוסחאות נסיגה, אף אחד לא מת מצאת עברית. אנחנו רוצים לפתור, כלומר להגיע לצורה מפורשת של נוסחאות נסיגה מהצורה הבאה. אנחנו רוצים לפתור כלומר להביא לצורה מפורשת נוסחאות נסיגה מהצורה הבאה. אפשר לסמן את זה ב-FN, אפשר לסמן את זה ב-AN, פה אני רואה בדף תרגילים, יוג'ין מסמן ב-AN, בואו נזרום איתו, AN שווה איזשהו A כפול AN פחות 1, ועוד איזשהו B כפול AN פחות 2. הדוגמה הקלאסית, כן, כאשר A ו-B הם קבועים, הדוגמה הקלאסית היא, נוסעים אותה, מדברים עליה גם בקורס הקודם, בהקשר של בוא נוכיח דברים באינדוקציה, הנוסחה של פיבונאצ'י, AN שווה AN פחות 1 ועוד AN פחות 2, כל איבר שווה לסכום שני קודמיו, וכמובן שבנוסחת פיבונאצ'י, ובכל נוסחה נסיגה מפורשת אחרת, לא רק מקרה כזה כלי כמו שרשמתי עכשיו, אנחנו צריכים להגיד מה תנאי ההתחלה. פיבונאצ'י קלאסי זה להגיד ש-A0 זה 0 ו-A1 זה 1. אולי את זה נשים בסוגריים, כי זה לא קריטי לדבר הראשון שאני רוצה להציג את ההתחלה. אם תנאי התחלה A0 שווה 0 ו-A1 שווה 1, אפשר גם לרשום במקום AN FN, כלומר אפשר גם לרשום את הנוסחה באופן הבא, זה גם מופיע אולי בטסטים בסגנון הזה, אתם יכולים להכיר את הרישום הזה, FN שווה A כפול FN פחות 1 ועוד B כפול FN פחות 2, ועוד דבר שאפשר להגיד זה שגם במקום, לא יודע מה, N, N פחות 1 ו-N פחות 2, אפשר n ועוד 2, n ועוד 1 ו-n. כן, כלומר, העיקר שאנחנו הולכים שני צעדים אחורה, ולא, כאילו פחות דחוף
לציין מהם הצעדים, כן? האם אני מ-N הולך ל-N פחות 1 ו-N פחות 2, או מ-N ועוד 2, מ-N ועוד 1 ו-N. לא כזה קריטי, אבל אם נתנו לנו שאלה, נגיד שמנוסחת ככה, נשמור על איך שרשמו אותה, ולא נזיז בעצמנו את האינדקס. דרך אגב, מה הפתרון של פיבונאצ'י? פתרון הכוונה היא למה שווה AN כביטוי מפורש של N. פתרון של נוסחת פיבונאצ'י הוא, לא מובן מאליו בכלל, כן? AN זה, מה שלא מפספס, 1 חלקי שורש 5, כפול 1 ועוד שורש 5 חלקי 2 חזקת N, פחות 1 חלקי שורש 5, כפול 1 פחות שורש 5 חלקי 2 בחזקת N. מקווה שאני לא מפספס משהו, אולי חשבתי פה זה קבוע, משהו בסגנון. ככה נראה הפתרון. שימו לב שזה לא מובן מאליו בכלל, לעלות על הפתרון הזה. נכון? זאת הנוסחה. אלו תנאי ההתחלה, בום, זה למה שווה AN מפורשות. היינו עולים על זה. ועכשיו, מה שאני לימד, כמובן, אמרנו גם נמשיך את זה בשיעור הבא. לפני שנמשיך, יש שאלות על מה אנחנו רוצים לעשות ולדעת לעשות. שוב, לפתור זה לגרום ל-AN להיות ביטוי של M, לא של האיברים שקדמו לו, אלא משהו שתלוי ב-N בלבד. אז איך אנחנו עושים את הדבר הזה? אנחנו מסתכלים על נוסחת הנסיגה, אז כדי לפתור את נוסחת הנסיגה שנתונה לנו ככה, אנחנו מסתכלים על המשוואה x בריבוע שווה ax ועוד b, כלומר מחליפים את an ב-x בריבוע, את an מינוס 1 ב-x, ופשוט מעיפים את an פחות 2, בוא נקרא לזה, מחליפים את an ב-x בריבוע, את an פחות 1 ב-x ואת an פחות 2, פשוט הם מעיפים, או אפשר לחשוב על זה כעל מכפילים, מחליפים ב-1, בסדר? פשוט לא רושמים אותו. המשוואה הזו נקראת המשוואה האופיינית, המשוואה האופיינית של נוסחת הנסיגה. זו משוואה ריבועית. x בריבוע שווה x ועוד b, זו משוואה ריבועית. ולכן יש לה שני שורשים שנסמן ב-x1 ו-x2, זה לא משהו חדש. יש לנו שלושה מקרים, ובכל מקרה אנחנו יודעים לומר מהי נוסחת הנסיגה. יש לנו שלושה מקרים. אז המקרה הראשון זה ש-x1 ו-x2 שניהם שורשים ממשיים שונים. במצב כזה הפתרון הוא an שווה c1 כפול x1 בחזקת n ועוד c2 כפול x2 בחזקת n, כאשר c1 וc2 הם קבועים שאפשר למצוא בעזרת תנאי ההתחלה של הנוסחה. למה זה נכון? זה מקום של הרצאה וזה של תרגול. אפשר ממש רוצים לעשות את זה באינדוקציה. לא זוכר אם בקיץ שהייתם מרצה הוכחתי את זה, אבל לפני שנתיים ושלוש שעה תרוס בדידה והייתם מרצה, אז כן הוכחתי, זה אינדוקציה לא כזו מסוברת. אנחנו מקבלים את שני השורשים, כמובן שתכף נעשה דוגמה, ואז כל הדברים הלא ברורים יתחילו להתבהר, אין אותו מדוגמה כדי להכניס דברים לראש. אנחנו עם x1 ו-x2 שונים, אומרים שזה הפתרון. אם x1 ו-x2 שווים, או בואו נשאום את זה כמו ששאמרתי בסעיף קודם, x1 שווה x2, במצב כזה הפתרון הוא an שווה c1 x1 בחזקת n ועוד c2 n כפול x2 בחזקת n, שוב זה אותו שורש, אז אם בא לכם לשאום מקום x2 x1 או להפך זה בסדר. שוב, c1 וc2 קבועים שאם אני רוצה אני מוציא אותם מתוך תנאי ההתחלה, אנחנו גם מי שמוספיק זמן לעשות גם דוגמה, תדאגו.
במקרה האחרון זה מקרה מעניין, מה קורה כש-X1 ו-X2 שניהם מרוכבים? שניהם מהצורה R סיס של איזשהו תטא. שני מרוכבים, כאילו זה פלוס מינוס, כן, זה אחד בעצמות שלו. אם יש לי שני שורשים מרוכבים של משוואה ממשית, זה יכול להיות צמודים. שני מרוכבים צמודים. במצב כזה, הפתרון הוא AN שווה C1 R בחזקת N קוסינוס N תטא, ועוד C2 R בחזקת N סינוס N תטא, ואת זה ממש רוצים, אפשר להוכיח איך עם דמו עבר או משהו כזה. ואלו בעצם שלושה מקרים, שלושת המקרים שלנו, שבאמצעותם אנחנו יכולים לפתור כל נוסחת נסיגה מהצורה הזאת. שיעור הבא נראה שאנחנו יכולים לפתור נוסחות נסיגה אפילו מעט יותר מסובכות, אבל זה יגיע רק בשיעור הבא. אני רוצה כבר לעשות דוגמה, יש לכם שאלה אפשר לשאול, אבל נראה לי שכל שאלה שתעלה לכם עכשיו, דוגמה תסדר בראש, להבין בדיוק איך אנחנו פותרים נוסחת נסיגה באמצעות הכללים האלו. אז שוב, אני לוקח דף, תרגיל מהדף של תרגול רקורסיה ליניארית, לא נספיק פה כמה שאני רואה יותר מדבר אחד, ולכן עם זה אני זורם. אז בואו נסתכל על הדבר הבא. אז תרגיל, תתרו את נוסחת הנסיגה הבאה, AN שווה מינוס AN מינוס 1 ועוד 6 AN מינוס 2, כן, כן, בסדר. עם תנאי ההתחלה, A0 שווה 2, A1 שווה מינוס 1. מקווה שאני מעתיק נכון, מקסימום יהיה לנו פתרון טיפה אחר. אז אנחנו צריכים להסתכל על המשוואה האופיינית. מה זה המשוואה האופיונית? AN הופך ל-X בריבוע, AN מינוס 1 הופך ל-X, ו-AN פחות 2, שלום ולא להתראות. אז אני מקבל פה את המשוואה, X בריבוע פחות X ועוד 6. מה השורשים של המשוואה הזאת? בואו נמצא. אז X בריבוע פחות X ועוד 6, לא, סליחה, שווה מינוס X ועוד 6, אומר ש x בריבוע ועוד x פחות 6 שווה 0, וזה אומר ש טרינום, משוואה ריבועית, כל כמה שבא לו, x פלוס 3 x מינוס 2, הוא שם אפס אז כלום, שווה 0, כלומר השורשים הם x1 ו2 שווים ל 2 ומינוס 3, או מינוס 3 ו-2, כן, לא משנה מי אתם בוחרים להיות x1, ומי אתם בוחרים להיות x2. אני לא יכול להסביר עוד פעם למה הגעת ל-x בריבוע שווה למינוס x ועוד 6? שוב, איך אני מגיע למשוואה האופיינית? אני מחליף את an ב-x בריבוע, את an פחות 1 ב-x, ואת an פחות 2 ב-1, זה מה שעשיתי. את an החלפתי ב-x בריבוע, את an פחות 1 החלפתי ב-x, ואת an פחות 2 החלפתי ב-1, כלומר, לא באמת רושמים אותו. זה תמיד צורת העבודה של תרגילים מהסוג הזה? נכון, מה שרשמנו פה. סבב. X1 ו-2 שמצאנו עכשיו הם ממשיים שונים. אנחנו נצאים במקרה הראשון. תמיד יראו ככה, שיהיה אפשר להחליף ישר, או שאתה צריך לעשות לפעמים עבודה בשביל להחליף? לא, לא, תמיד אני מחליף, יש לי משוואה אופיינית. לא, אבל תמיד הם יראו ככה, AN שווה AN מינוס 1. אוקיי, אמרנו, זה הצורה של נוסחת נסיגה שאנחנו רוצים לדעת לפתור. אנחנו נראה, בשבוע הבא, עוד סוג. X1 ו-X2 שנינו אלו שני ממשיים שונים, ולכן אנחנו במקרה שקראנו לו א', מהו הפתרון?
אני חוזר איתכם למקרה א', אם x1 ו-x2 ממשיים שונים, הפתרון הוא כזה, c1 כפול x1 בחזקת n, ועוד c2 כפול x2 בחזקת n. אבל אצלנו כבר יודעים מה זה x1 ו-x2, נכון? x1 אמרנו שיהיה 2, ו-x2 אמרנו שיהיה מינוס 3. כמובן שיש גם להחליט הפוך את זה. שוב, c1 ו-c2 הם מספרים קבועים. איך נמצא את c1 ו-c2? כשאמרנו גם את זה, אנחנו נשתמש בתנאי ההתחלה. מה אומרים תנאי ההתחלה אצלנו? זה עדיין רגיל קצר, עדיין רשום אצלנו פה למעלה. בואו נעשה סוגר אחד משמאל, כדי לתאר שתי משוואות, כל תנאי ההתחלה ניתן לי משוואה. מצד אחד אומרים לי ש-a0 שווה 2, ושמינוס 1 שווה a1. מצד שני, לפי הנוסחה שמצאתי פה, ל-an, מה זה a0? a0 זה c1 כפול 2 בחזקת 0, ועוד c2 כפול מינוס 3 בחזקת 0. ואותו דבר, מצד שני, מה זה a1 לפי הנוסחה שמצאנו? a1 זה c1 כפול 2 בחזקת 1, ועוד c2 כפול מינוס 3 בחזקת 1, ואנחנו בעצם מקבלים שתי משוואות עם שני נעלמים. מקבלים שתי משוואות עם שני נעלמים, נפתור אותן ונמצא את c1 וc2. שימו לב שיכולתי להעיר את זה כבר בהתחלה, כן? כשעושה את זה עוזרת תנאי ההתחלה, אולי אפילו נעתיק ואדביק את המשפט הזה. כשאנחנו משתמשים בתנאי ההתחלה כדי למצוא את c1 וc2, זה מה שתמיד יקרה. אנחנו נקבל שתי משוואות ושני נעלמים, שנפתור אותן ונמצא את c1 וc2, זה כמובן נכון גם בשני הסעיפים האחרים, ב' וג', לא טרחתי לרשום את זה שוב. אני משתמש בתנאי ההתחלה כדי למצוא את c1 וc2, יש לי פה בעצם שתי משוואות, בואו נפתור אותן. זה שתי משוואות ליניאריות, כן, אם ממש בא לכם שעס מטריצה ולדרג או משהו, אבל אני מאמין שנוכל לוותר על זה. שתי משוואות, שתי נעלמים. יש לנו 2 שווה c1, כי 2 בחזקת 0 זה 1, ועוד c2, כי מינוס 3 בחזקת 0 זה גם 1. מה עוד? יש לנו מינוס 1 שווה פעמיים c1, מינוס 3 פעמים c2. כן, אלו המשוואות שצריך לפתור. כל אחד עכשיו שיעשה את השיקולים שלו, למשל, כמובן שאפשר לעשות גם באלף דרכים אחרות, להוסיף נגיד שלוש פעמים את השורה הראשונה לשורה השנייה, מה שבאלגברה לינארית היינו קוראים לו R2 ועוד שלוש פעמים R1 בתוך R2, משהו לא חייבים לסך את זה בלשון אלגברה לינארית, זה לא המקום ולא הקורס, ואם אני מוסיף שלוש פעמים את השורה הראשונה לשורה השנייה, אני מקבל מינוס 1 ועוד 6, שזה 5, שווה 2 C1 ועוד 3 C1, שזה 5 C1, ומינוס 3 C2 ועוד 3 C2, שזה 0, כלומר, C1 שלנו, אם הוא 5 פעמים שווה 5, פעם אחת הוא שווה 1. נציב את זה באחת המשוואות, לא משנה איזו, נציב זאת במשוואה הראשונה למשל, ונקבל ש2 שווה C1, אבל עכשיו הוא 1. ועוד C2, כלומר C2 גם הוא שווה 1, לא חייב לקרוא, בסדר, שהם שווים או ששניהם יוצאים 1 או משהו, יכול להיות מספרים מאוד מוזרים, אבל סך הכל, הנה התשובה הסופית שלנו, AN שווה ל, במקום C1 אני יכול לרשום 1, במקום C2 אני יכול לרשום 2, ובוא נגיד שיש לנו אחד, אז לא צריך לרשום. אני יכול לרשום את הדבר הבא. אז זה הפתרון שלי של נוסחת הנסיגה. כמובן נעשה עוד דוגמאות בפעם הבאה,
אגב, נעשה עוד סוג שתלוי בסוג הזה שאנחנו מראים עכשיו, אבל האלגוריתם הוא מאוד טכני. אני מעביר למשוואה, כמו שהסברתי פה, מוצא את השורשים, זו משוואה ריבועית, כל אחד שימצא את זה שבא לו. מסתכל על השורשים, כל מצב מהם נותן לי נוסחה אחרת. כדי למצוא את ה-C1 ו-C2, אני משתמש בתנאי ההתחלה, מקבל שתי משוואות לשני עלמים, פותר, ויכול לסכם את התשובה הסופית. טוב, אנחנו זמננו תם, יש שאלות למישהו לסיום, חברים? תודה רבה, אלעד. בואו נסיים, כמובן שהדברים יהיו מוכנים. אני אשלח לכם גם בוואטסאפ וגם כמובן שם את הכל במודל. שוב, שבוע הבא אין שיעור, כן, יש לנו חופש רביעי חמישי, יום הזיכרון ויום העצמאות. זה שיעור הבא שנמשיך את הנושא של שולחן הנסיגה. אני מאמין שגם נסיים, כי זה לא נושא גדול במיוחד, יהיה כבר בעוד כשבועיים. בינתיים, שמרו על עצמכם, תהיו בריאים, ניפגש עוד שבועיים, ואם אתם באים לעלות על האינפי או משהו, אז ניפגש ביום השני. תודה רבה, אלעד, שבת שבת. תודה רבה. ביי ביי.